שלום, אני יוסי, אני אהיה המלצר שלכם להיום, ואני מחייך מלא כי כל מה שמעניין אותי זה טיפים. תבד בין המנה הזו למנה הזו. תראה, זו 10 שקלים טיפ וזו 20 שקלים טיפ. נראה לי ככה את זה. אוקיי. חבר'ה, הקינוח טיפ-טיפה מתעכב, פשוט רק עכשיו נזכרתי להקליד אותו. סליחה, איפה יש לכם שולחן עם שקע שאני יכול לשבת בו 4-5 שעות ככה על קפה אחד, להשאיר 2 שקלים טיפ, לפתוח משרד ועוד להתלונן שהקפה לא חם? אתה יכול לשבת עם כל הלקוחות שאנחנו לא סובלים. כאן. חברים, הכל טוב, הכל בסדר? האמת לא באמת אכפת לי. מלצר, אתה יכול לצלם אותנו לאיסוש? בטח. תודה. בבקשה, אתם יכולים לחזור לא להתייחס אחד לשנייה. שומע, הפיצה פשוט לא ממש טעימה לי, יש מצב להחזיר אותה? ברור, אני אשמח כל כך לאכול אותה בשטיפת כלים. אז אני אקח את סלט הבית, בלי חסה, בלי גמבה, בלי מלפפונים חמוצים, ובלי בצל רגיל, אבל הרבה בצל ירוק. ונבטותים, לא נבטים. ושים לי בצד גם טחינה, הרבה טחינה. אני ממש אוהבת טחינה. לא חפרתי לך, נכון? ברור, אכלתי את הראש. גם בטח אחר כך יהיו לך מלא טענות. שעה להקליד את זה עכשיו. היום קינוח חינם, היום קינוח חינם, היום קינוח חינם, לאלמוג. יואו, איזה כיף, הם לא יודעים שבכלל הייתה לפני חודשיים. הבוס אמר לי לשאול אם את רוצה עוד משהו כדי שתביני את הרמז ותלכי. הבוס אמר לי למלא סכו"ם כדי שתביני את הרמז ותלכי. הבוס אמר לי להרים כיסאות לידך כדי שתביני את הרמז ותלכי. הבוס אמר לי להזמין לך שוטר כדי שתביני את הרמז ותלכי. מה קרה? למה אתה לא מחייך? כי אני בן 31 ואני מלצר. וואו, תקשיב, הפיצה שלכם טעימה. יש מצב שהשף שלכם איטלקי? איטלקי? זה שיקו, בן 16, שמעת חושבים שאתה איטלקי. רוצה איטליה, חפשי, יש מבצע באינטרנט. להתראות, תודה רבה. סוף סוף, תודה לאל. ברוך שפטרנו. לא נחזור. איזה משקה אתה ממליץ לי לקחת? ברור שפיוסטי. הם מממנים לנו את הסרטון. איפה לשים את הארגז של הפיוסטי? את הארגז של הפיוסטי? בהמשך. ניקח פיוסטי. פיוסטי. אז מה האוריג'ינל טייסט שלכם בארוחות? היכנסו ל-Fusty co.il ותוכלו לזכות בחופשה קולינרית זוגית באירופה ובמאות ארוחות זוגיות באוריג'ינל טייסט שלכם. Fusty, the original taste.